בוקר טוב לכולם, תודה רויטל. אני חושבת שרק העשר דקות האחרונות שלי, מי שככה ראה כמה זזתי, מלמדת אותנו כמה התקופה הזאת מורכבת, וכל העבודה מהבית מורכבת. אני כבר משמונה וחצי סידרתי לעצמי עמדה שאני באה מדברת, והאור נראה טוב והכל נראה טוב, ואז הגיע הגנן של השכן, ופשוט התחיל עם המפוח והזה לעשות רעש, אז נאלצתי לשנות מיקום. אני מקווה שרואים ושומעים טוב עכשיו. אז באמת בוקר טוב, ברוכים הבאים, ורויטל, כל הכבוד על היוזמה הזאת, שהיא באמת מרגשת, כי היא חלק מהתפיסה שאחריות תאגידית, זה חלק מאחריות תאגידית, זה גם לתת את מה שיש לנו, לטובת הכלל, לטובת הציבור, לטובת החברה, וזה בעצם מה שאת עושה בסדרת המפגשים הזו. אם נעבור שקף, אני חושבת שאנחנו ככה... אפשר לעבור? יופי. אני חושבת שקודם כל באמת יש כאן דוגמה לפרויקט שלנו ואיזושהי תמונה של כמה עשרות מתנדבים מאינטל. אני חושבת שזה התנדבות, זה כמו שרויטל אמרה קודם, זה לא כל האחריות התאגידית, אבל באחריות התאגידית אני חושבת שכולנו, באמת גם כל מי שנמצא כאן, אני בוודאי מרגישה ברת מזל, לעשות דברים שהם באמת באמת עושים טוב לאחר, משנים את פני החברה, משנים את פני הסביבה, ובאמת יש איזושהי תחושת משמעות מאוד מאוד עמוקה לעשייה שלנו, משהו מאוד, שככה כל יום בבוקר, וואו, איזה יופי שאנחנו, שזה העבודה שלי וזה מה שאני יכולה לעשות, שתכף נדבר על להביא ערך עסקי, כמובן שכולנו רוצים להיות במקום הזה, שאנחנו מביאים ערך לארגון שבו אנחנו נמצאים, אבל מביאים ערך מוסף נוסף, וזה בעיניי מאוד מאוד מרגש ומשמעותי להיות במקום הזה, והיה לי חשוב לפתוח בזה, כי כשאנחנו עוברים לדבר על הצד האחר, אז אנחנו לפעמים שוכחים את זה. אז זה ככה משהו שמאוד חשוב שילווה את כל השיח של אחריות תאגידית, בעצם המשמעות של זה ומה זה עושה לאחר. אפשר לעבור. כאן בעצם אני רוצה, זה אולי קשור למה שאמרתי, ובעצם הייעוד של אינטל כחברה טכנולוגית היא לייצר טכנולוגיה שמשנה את העולם ומשפיעה על חיי בני אדם, מעשירה את חייהם. ובעצם כבר כאן אנחנו יכולים להתחיל לראות את הקשר בין שני הצירים, בין הציר העסקי, שזה ליצור טכנולוגיה, לבין הציר של האחריות שלנו כלפי העולם, שלשנות אותו, להשאיר את חיי בני אדם. אז זה ככה רמז, וזה באמת מתחיל מהכי גבוה שיש, אינטל קורפורייט, ככה מגדירה את הייעוד שלה. אינטל קורפורייט, יש לה 140 אלף, 120 אלף עובדים בכל העולם, ועברנו לשקף של ישראל, אנחנו יכולים לראות שאנחנו קצת יותר מ10% מאינטל העולמית. אנחנו נמצאים בארבעה מרכזים בישראל, ארבעה מרכזים עיקריים. יש לנו את מרכז הייצור בקריית גת, ומרכזי פיתוח בירושלים, פתח תקווה וחיפה, ששם יושבים המהנדסים שלנו, ובעצם כוח מאוד מאוד משמעותי, מבחינת ישראל. אני אבקש להעביר שקפים, בסדר? אומר, תודה. תודה. כוח מאוד מאוד משמעותי שאנחנו רוצים גם להשתמש בכוח הזה ולכוון אותו כדי באמת לממש את החזון, לשנות את העולם, להשפיע בצורה חיובית על המקום שבו אנחנו נמצאים. עכשיו נעבור. אנחנו נראה הצצה קטנה, ואני בטוחה שכולכם אנשי מקצוע ומכירים את זה, אבל לפחות איך אנחנו עברנו את המסע הזה של אחריות תאגידית, ובאמת אני חושבת שזה לא מאוד מיוחד לנו, אבל זה אולי קצת יעזור לראות איך אנחנו מתייחסים לדבר. אם אנחנו מדברים על
לפני 3 עשורים או אפילו יותר, תאגידים או ארגונים גדולים ראו את עצמם כתורמים, כתורמים כסף, כתורמים משאבים, ופה ושם גם שולחים איזשהו מתנדב, אבל בגדול כבעלי הממון. פשוט העבירו כספים למגזר השלישי, לכל מיני יוזמות חברתיות, יוזמות סביבתיות. השלב הבא היה, אנחנו לא רוצים להעביר רק כסף, אנחנו רוצים להביא פרוגרמות שאנחנו מאמינים שישפיעו. והדוגמאות שאתם רואים כאן בקוביה 2 היא באמת דוגמאות של דברים שאנחנו באינטל עשינו לפני 20 שנה, פחות או יותר, 15-20 שנה, ובאמת היו לנו תוכניות מאינטל העולמית, ובסך הכל נגעו בהרבה מאוד אנשים, 500,000 תלמידים, קיבלו אוריינטציה דיגיטלית ועברו, וזה היה המקום התאגידי שאומר, אנחנו נביא תוכנית, לפעמים נביא אותה מאמריקה, נתרגם וכו' וכו', וניתן אותה as is. השלב השלישי היה להתחיל להבין שאנחנו רוצים לייצר סוג של שיח, ולהבין שאנחנו לא לוקחים תוכנית ומעבירים אותה בצורה לפעמים ארוגנטית, אני אגיד, אני לא רוצה להיות שיפוטית, אלא באמת שאנחנו רוצים שהערך שאנחנו מביאים יהיה משמעותי בחוץ ויהיה משמעותי בפנים, וזה התחיל אז כל הקונספט של ה-shared value לפני עשור או עשור פלוס, ובאמת, וזה סלל את הדרך ליצירת שותפויות, קואליציות, אתם בוודאי יודעים ורואים וחווים את זה, שהיום כמעט כל דבר, כמעט כל תוכנית שמשנה את מזיזה את המחט או מחוללת איזשהו שינוי, היא בעצם תוכנית שיש לה שותפות רחבה. גם מהמגזר הציבורי, גם מהמגזר השלישי וגם מהמגזר העסקי, וזה מאוד מאוד משמעותי. אם נעבור שקף, אז באמת אני חושבת כשאנחנו מדברים על מה מנחה אותנו, אנחנו רוצים לראות את ה-shared value, אבל בריבוע הזה, זה לא רק ערך עסקי וערך חברתי, אלא זה באמת ערך עסקי, ערך חברתי, ערך לעובד ששותף בדבר הזה, ואיזשהו ערך לכל בעלי העניין שנמצאים בתוך התהליך הזה. וזה החץ הרביעי שלא נמצא כאן, שזה מאוד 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 חשוב. כלומר, כל שותף בשותפות מקדם את המטרות שלו בצורה יותר טובה מעצם זה שהוא יצר שותפות. אנחנו נעבור לשקף הבא, ואנחנו נראה דוגמה שאנחנו מאוד מאוד גאים בה, 5x2, הגרף מדבר בעד עצמו, אבל הגרף מראה לנו, בגלל שהוא קטן אז אני קצת אתאר, שבין 2006 ל-2012 בעצם חלה ירידה מאוד מאוד דרמטית, זה הצד השמאלי של הגרף, בבוגרי 5 יחידות מתמטיקה במדינת ישראל, של מעל 30%. המשמעות של זה היא שפחות ופחות תלמידי תיכון שמסיימים את התיכון יכולים אחר כך לגשת לפקולטות להנדסה באוניברסיטאות. המשמעות של זה פחות ופחות עובדי הייטק או עובדים בפקולטות להנדסה הייטק ולא רק הייטק במשק הישראלי, ובעצם איזושהי פגיעה בענפי משק כלכליים, פגיעה כלכלית משמעותית במדינת ישראל, פגיעה כלכלית, פגיעה חברתית וכולי וכולי. יזמנו והתאספנו יחד עם משרד החינוך ועוד 100 חברות וארגונים מכל המגזרים, ובעצם יצרנו תוכנית, וממש אפשר לראות את הגרף העולה בצד הימני, שלקח לנו בערך 2 שנים, וזה לא פשוט להקים קואליציות, להחליט ביחד על מה המטרה המשותפת, על איך אנחנו רוצים לעבוד, איך אנחנו רוצים להשפיע, ובאמת אנחנו רואים שהיום המצב של מדינת ישראל הוא הרבה יותר טוב. עכשיו, זה נכון שלכל שותף בשותפות הזאת, בקואליציה הזאת, היה אינטרס אחר. החברות העסקיות רצו להבטיח את הפייפליין העתידי שלהם.
עמותות החינוך רצו להגשים את המטרה שלהם, משרד החינוך רצה פדגוגיה יותר טובה. ואני חושבת שאחד הדברים שלמדנו, ושזה שלכל אחד יש ערך אחר מהשותפות הזאת, זה לא דבר פסול או לא דבר רע, אלא להפך, זה דבר שמחבר לטובת עשייה משותפת. ואני מאוד מאוד מאמינה במודל של שותפויות, מאוד חושבת שככה אפשר לשנות דברים במדינת ישראל, כי כשדברים מתחילים ללכת לכל מיני, שרק אחד מנסה לשנות משהו במיקרו, או מישהו מהמגזר הציבורי מנסה לשנות משהו מבלי לשתף את האקוסיסטם, הגרף הזה יגיע, אולי הוא יגיע, אבל יהיה הרבה, הרבה יותר קשה. נזוז מהדוגמה הזאת ונתקדם, ובעצם רויטל דיברה קצת על יעדי 2030 הגלובליים שלנו, שהם בעצם בסביבם גם התקיימו המפגשים הבאים, אבל באמת הם לפני חצי שנה, אינטל העולמית כחלק באמת מאסטרטגיה, וחשוב לי להגיד חלק מאסטרטגיה עסקית, הכריזה על יעדי 2030. ברמה הגלובלית, סדרה אותם סביב ארבעה פילרים, אחריות, החלה, קיימות ואפשור, enablement, ובעצם אם אנחנו נראה ככה את הפרטים שמאחורי זה, אנחנו יכולים לראות שזה, יש לנו את השעות התנדבות, ויש לנו לעשות עבודה בתוך הבית, כן? אנחנו לא מטיפים לעולם לשפר את ייצוג הנשים הבחירות באינטל, ולהגיע לייצוג יותר גבוה באנשים עם מוגבלויות, ויש לנו כל מיני דברים כאלה של דברים שאנחנו, האחריות שלנו היא קודם כל לשנות בתוך הבית, ויש לנו גם דברים שקשורים במוצרים שלנו, בשרשרת ההספקה שלנו, בעבודה עם ספקים שלנו, ולכן מאוד מאוד כולם רואים איך זה מתחבר בתוך הארגון, איך זה מתחבר לתוך היעדים העסקיים. אם נעבור לשקף הבא, אתם יכולים לראות שאנחנו בעצם עשינו איזושהי עבודה, וזאת עבודה בהתהוות, ושוב, האותיות הקטנות פחות חשובות כאן, כלומר, חשובות לנו, אבל בשביל התהליך שאני מתארת, בעצם אנחנו מדברים על תרגום של היעדים הגלובליים לרמה הישראלית שלנו. כי אם, ויש קצת הבדלים, כי למשל, לא יודעת, יעדי מים הם כנראה שונים בישראל מאשר במדינה כמו באירלנד, ששם יש גשם 80% מהשנה, או underrepresented, ה-URM זה אוכלוסיות שלא משתתפות בשוק העבודה בצורה שוויונית, האוכלוסיות האלה שונות בישראל מאשר בארצות הברית, מאשר באירופה, ואנחנו צריכים פה תוכניות ייעודיות. אז זה בעצם התהליך שעשינו, תהליך התרגום של היעדים אלינו לכאן לישראל. אנחנו יכולים להמשיך. אני מציעה שנראה את הסרט הקצר שמדבר על היעדים, ואז אולי אני רואה שיש לי שאלה בצ'אט, אני אוכל לענות עליה. אז, מה אנחנו באינטל עושים כדי שלכולנו יהיה טוב בעולם? מגפה, צרות אקולוגיות, החופש הגדול, מרגיש שדברים הולכים לכיוון מדורדר. אבל יש מה לעשות. אנחנו, החברים הטובים שלך באינטל, החלטנו להציב יעדים לא לרבעון או שנה, לעשור. תשאלו מה זה אומר. קדימה, תשאלו. אני צוחקת, זה סרטון. אין סיבה שתשאלו בכל רם. זה אומר שחוץ מלפתח ולייצר טכנולוגיות מטורפות שדוחפות את האנושות קדימה, יש עוד כמה דברים שאנחנו דואגים להם. אין לנו כוכב לכת אחר, ולכן כל אחד חייב לבדוק עם עצמו. מה אני עושה כדי להתמודד עם הבעיות של האנושות? אז בדקנו. נתחיל בחדשות הקשות. שמתם לב שחם? לפי ארגון האקלים של האום, יש לנו עשור למנוע את עליית הטמפרטורות לרמה שתהיה קטלנית למין האנושי. שם המשחק הוא שינוי אנרגטי. אז מה עושות? פולטות פחות. אז קבלו את התחייבות אינטל מספר אחת ל-2030. כל האנרגיה שלנו תגיע ממקורות מתחדשים, לצמצם לאפס הפסולת להטמנה,
נגדיל מחזור והשבת מים ל-100% ונפתח מחשוב מאוזן פחמנית. 2. אכלה. להצלחה של אינטל כולם צריכים להיות שותפים. למשל, נשים. במחקרים שעשינו לפחות מחצית מהאוכלוסייה הנשים, תסתכלו סביבכם, אולי תראו אחת לידכם. אני אישה. אנחנו בכל מקום, חוץ מבמוקדי ההשפעה. נשים מרוויחות פחות מגברים וכמעט לא נוכחות במשרות בחירות. ב-2019 הכריזה אינטל העולמית רשמית וחגיגית כי השיגה את יעד השוויון המגדרי בשכר. וכן, זה מוזר שזה לא מובן מאליו. עד 2030 אנחנו מתחייבים להגדיל את מספר הנשים שעובדות באינטל בתחומי הטכנולוגיה ל-40% ולהכפיל את מספר המנהלות הבחירות. 3. אחריות. אנחנו לא מטפלות רק בצרות של ההווה. אנחנו מסתכלות גם על איומי העתיד. העולם בעיצומה של מהפכת אוטומציה ובינה מלאכותית שתשנה את שוק העבודה העתידי. תחשבו לדוגמה מה יהיה עם נהגי המוניות ברגע שרוב המכוניות יהיו אוטונומיות. יכול להיות שב-2030 נאלץ לשמוע כיתורים פוליטיים מרובוט? בגלל שאינטל היא הכוח שמניע את העולם לכיוון הזה, זו אחריות שלנו לדאוג שאף אחד לא יישאר מאחור. מה עושים? פיתחנו את פרויקט ה-AI הבינלאומי שלנו, וכל זה בעזרת מיליוני שעות התנדבות של עשרות אלפי עובדי אינטל ברחבי העולם. אנחנו אינטל. סביר להניח שברגע זה אתם צופים בסרטון הזה, בזכות טכנולוגיות כמו אלו שפותחו אצלנו. אנחנו מבינים שעם עשייה משמעותית מגיעה אחריות כבדה. אבל אל תדאגו, אנחנו על זה. מקווה שאהבתם את הסרט, אנחנו מאוד אוהבים אותו. לפני שאני אמשיך במצגת, עוד שנייה נדבר על הקורונה, אז יש כאן שאלה של איילה בצ'אט, למה תחת אחריות נבחרו בריאות ובטיחות, ומה הוביל את השינוי, המשך השקעה באחריות לחינוך טכנולוגי. אז חד משמעית, חינוך טכנולוגי, ראיתם גם בסרטון, נמצא בתוך היעד 2030, הוא נמצא דרך אגב תחת הקטגוריה של inclusion, כי בעצם אנחנו מאמינים שהחינוך הטכנולוגי והאוריינטציה הדיגיטלית והנגישות לדיגיטציה היא בעצם חלק מהכלים שלנו לצמצם פערים. ובאמת התוכנית AI for Youth שראיתם הושקע לפני חודשיים, בספטמבר, בתחילת שנת הלימודים הזאת, אנחנו נבחרנו להיות אחת מ-10 מדינות בעולם שאינטל עושה שם פיילוט, שבעצם מעניקה את או משקיעה, כי זאת השקעה מאוד מאוד גדולה, לבנות מעבדה, לעשות איזושהי למידה ותהליך עם תלמידים, כולל פרויקטים וכולי על פני שנה שלמה, אז חינוך טכנולוגי, אוריינטציה דיגיטלית, זה לגמרי לגמרי שם. בטיחות ובריאות זה חלק מאחת וזה אולי מתחבר לשקף הזה, זה אחד מהדברים שהכי מטרידים את האנושות בימים אלה, ואינטל עם הטכנולוגיה שלה רוצה לייצר שם שינוי. ושוב אני מזכירה שאנחנו מחברים את היעדים העסקיים ליעדים של לצרכים בחוץ, ותכף נדבר על התהליך, אבל חלק מהנושא הזה, ונדבר על איך אנחנו עושים את זה כאן אצלנו, אני אביא את הדוגמה הקונקרטית שלנו, של באמת ההתכתבות עם העולם החיצון, התובנות של מה צריך, ואיך הטכנולוגיה או איך הביזנס שלנו יכול להועיל, זה חלק מהסיפור. ובאמת, אני חושבת שבשנה האחרונה, פחות או יותר, אנחנו באמת, החברים שלנו בסין התחילו לחוות את זה ממש לפני שנה, בנובמבר, דצמבר. הקורונה שינתה את העולם, את הדרך שבה לומדים, את הדרך שבה צורכים בריאות, את הדרך שבה צורכים כל דבר אחר, את הדרך שבה מתקשרים. ככל הנראה היינו מארחים אתכם באינטל, הכנס הזה, ומגישים אוכל, קרואסונים או בריא יותר, ורואים אחד את השני פנים אל פנים, ובאמת אני חושבת שאיך משפחה מתנהלת, איך עסקים מתנהלים,
לא רואה איך אנחנו מבחינה רגשית מתנהלים, לא חושבת שיש תחום בעולם שהקורונה לא שינתה, וזה אחד הדברים שקורים, דרך אגב, בצורה כמעט שווה בכל העולם, וזה לא משנה אם זה מדינה מפותחת או מתפתחת, או מדינה עם יותר משאבים או עם פחות משאבים. יש הרבה מאוד מחקרים על זה, התלבטנו אם להביא לכם קצת מהמחקר של מקינזי, אבל אני חושבת שאני מניחה שרובכם קראתם את זה, ובעצם אנחנו מתחילים לעצב היום את ה-new normal. אנחנו יודעים שאנחנו מתישהו, וכן, אני בין התחזיות האופטימיות שהקורונה איתנו כאן לעוד שנה וחצי, שנתיים, לבין הפסימיות שהיא לפחות עוד 5 שנים איתנו, איכשהו בתוך הדבר הזה ה-new normal מתחיל להתעצב, והוא גם חלק מהשיחה שלנו. אז בואו אולי נמשיך. אנחנו זזים? כן, רגע. אוקיי. ובאמת אני רוצה טיפה ללכת למקום היותר פרקטי. ובאמת אני חושבת שהעשייה של אנשי אחריות תאגידית, או קודם כל היא צריכה להיות בשותפות עם הנהלת הארגון. כלומר, אם יעדים של אחריות תאגידית לא ישפיעו על היעדים שהם ליבת הארגון, ונתנו כאן כמה דוגמאות, באינטל זה טכנולוגיה, אבל כל ארגון עם, עם הקור העסקי שלו, אז כנראה שיהיה יותר קשה לקדם אותם, להפעיל אותם ולהשפיע איתם. הדבר השני הוא להציב יעדים מאוד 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 ברורים, וכאן אני רואה שאלה בצ'אט של מה פרק הזמן שאנחנו בודקים את הסטטוס. אז קודם כל ראיתם היעדים הם יעדי עשור, ברמה הגלובלית באינטל אנחנו בודקים את הסטטוס בכל שנה, ולא רק שאנחנו בודקים את הסטטוס בכל שנה, יש לנו יעד לכל שנה. וכאן בישראל אנחנו גוזרים את היעדים שלנו, ואנחנו כאן בודקים אותם שוב, אחת לשנה, אבל אני יודעת, פעם ברבעון, 4 חודשים, אנחנו רואים איפה אנחנו מתקדמים לקראת סוף השנה. אחת הדוגמאות שאני יכולה להגיד, זה שאם יש לנו יעד של אחד מיעדי 2030, זה 10 מיליון שעות התנדבות של עובדים ברחבי העולם. עכשיו, השנה הזאת קצת שיבשה את מה זה התנדבות, איך מתנדבים, בווירטואל, לא בווירטואל, ובעצם איך אנחנו לוקחים את היעד הזה, ושהעולם השתנה לנו ועדיין משאירים אותו רלוונטי. אז גם אם לא יהיה לנו עשירית, למרות שאנחנו לא רחוקים מזה דרך אגב, אבל גם אם לא אני יודעת, אנחנו צריכים 1 מיליון בשנה, אנחנו השנה נהיה ב-800, 900, אז איך אנחנו לוקחים את הפער שנוצר לנו בגלל שנת הקורונה, ובעצם מחלקים אותו על פני 9 השנים הבאות, כדי להגיע ליעד של העשור. אז הבדיקות של, אז היעדים הם מאוד מאוד חשובים. אני גם מאוד אוהבת תמונת ניצחון. אני חושבת שיעדים זה דבר טכני, זה דבר מאוד חשוב, זה דבר שמאוד עוזר לנו בהתנהלות, ומאוד עוזר לנו להיות תקתקנים. תמונת ניצחון היא תמונה של השראה. היא תמונה בעצם, ממש תמונה פיזית. תדמיינו, אני תמיד אומרת, תדמיינו את אותה תמונה שבסוף מנכ״ל אינטל העולמית יפרסם בדף של אינטל, או ישלח לעיתון, או לא יודעת אל מה הוא יעשה איתה, ויגיד, תראו מה הקבוצה הזאת עשתה. על מה אנחנו נקבל את הפרס? זה דוגמה לתמונת ניצחון. אם אנחנו נלך ל5x2, תמונת הניצחון, שלנו, האקדמיה הישראלית יכולה לבחור מבין בוגרי 5 יחידות מתמטיקה את הטובים ביותר, ויש אנשים שנשארים, שלא מצליחים להיכנס לפקולטות מרוב שיש לנו בוגרים.
אם אני אלך לדוגמה בכלל אחרת, רחפני אינטל מרחפים מעל שמי ישראל, כמתנה לשנת ה-70 של מדינת ישראל. משהו ויזואלי, משהו מעורר השראה, משהו שדוחף, משהו שכולם יכולים להתחבר אליו. אז חוץ מיעדים, גם משהו השראתי, לבנות תוכנית עבודה רב-שנתית. שוב, אנחנו בימים רגילים תמיד בונים מין רודמפ כזה, 3 שנים, 5 שנים, כל אחד והמתודולוגיה שלו. אני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב, כי כשמסתכלים קדימה, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו מה צריך לעשות היום, כדי להשיג את היעדים ארוכי הטווח שלנו, וזה לא משנה אם זה 3 או 5 או 10. אני כן חושבת שהיום עדיין צריך לשים איזשהן הנחות עבודה, שהן הרבה פחות אולי יציבות בימי הקורונה, קדימה, ולדעת להיות מסוגלים להפעיל גמישות, להיות גמישים, ולשנות את הדברים תוך כדי תנועה. עדיין מהסתכלות ארוכת טווח, השותפות, שותפות, שותפות, אני חושבת שזה מפתח גם לשתף בתוך הארגון, כי הנושא של אחריות תאגידית הוא לא שלי כמנהלת הנושא החברתי באינטל, הוא לא שלי, הוא של כולנו. הוא של המנכ״ל ושל הסמנכ״לים ושל משאבי אנוש ושל רכש, ושל הנדסה, ושל ייצור, ושל כולם מבחינת הארגון, וגם כשאנחנו ניגשים בחוץ, נושא החינוך הוא לא שלי, או נושא 5 מתמטיקה, או נושא סגירת הפער המגדרי במדינת ישראל, הוא לא שלי, הוא של כולם. השותפות היא בעיניי דרמטית. ואני חושבת שגם לספר, לספר את הסיפור, הרבה פעמים כולנו, ואני מניחה שכולכם כאן איתי באותו מקום, במגזר העסקי, אנחנו מאוד דוארים. ואני חושבת שחוץ מלהיות דוארים, אנחנו צריכים לספר את הסיפור. מה אנחנו עושים, למה אנחנו עושים, ולחבר אלינו את אנשים מבחינה שותפים, וזה לא משנה מי, מכל הכיוונים, למה, ואיך וכמה ואיך כל אחד יכול לבוא ולהיות חלק מהדבר הזה. ואני חושבת שזה חלק גם מה שהנחה את רויטל ליזום את הסוג מפגשים הזה, כי זה באמת מניע לפעולה וזה באמת בסוף משפיע על החיים של כולנו כאן בחברה הישראלית או בעולם, כל אחד והמעגל שמדבר אליו. אם נעבור לשקף הבא, אפשר לראות את איך אנחנו ככה מתכננים את התהליך הזה וחוזרים עליו כל פעם מחדש, יש לנו את היעד, אנחנו מגדירים תמונת ניצחון שזה כאמור השראה, היעד זה הדברים היותר נוקשים, אחר כך ההשראה, זה שוב, זה תהליך אסטרטגי שכולכם מכירים, אין פה איזה משהו מיוחד, מה עומד לרשותנו, מול מה אנחנו צריכים כדי להשיג את היעדים ותמונת הניצחון, זה מוביל לפערים, להגדרת העשייה סביב הפערים, וכמובן סדרי עדיפויות, כי אנחנו בעולם של משאבים מוגבלים, וזה איזשהו שיח שכל הזמן קורה, זה לא תהליך שעוצר פעם בשנה או פעם בחצי שנה וזהו, זה דף חי נושם, מדברים עליו, בוחנים אותו, לפעמים פער שהיה לפני שנה לא קיים היום וכבר לא רלוונטי, לפעמים אנחנו קצת משנים את תמונת הניצחון, את ההשראה שלנו, היעדים לפעמים, למרות שיעדים אנחנו רגילים לחשוב עליהם כעל דבר נורא נורא נוקשה, אני חושבת שהתקופה האחרונה לימדה אותנו שגם פה אנחנו, יש איזשהו משחק ואיזשהם שוליים. אנחנו נעבור לשקף הבא, ואולי לפני שככה אני אתן את הסגירה שלי, אני כן הייתי רוצה לשאול, דיברתי על שותפות, וכן הייתי רוצה שתצביעו כאן על עד כמה מנהלים בארגון שלכם רואים את הקשר בין אחריות תאגידית לבין מדדים עסקיים. אז וואו, מה זה 100%? זה רק בן אדם אחד, אנא רגע. אוקיי,
אז, אז בעצם אנחנו רואים ש... שרובכם הצבעתם, אני אסתכל דווקא על שתי הקטגוריות האמצעיות, שמודעים ומבינים, אבל או חלקם לא, לא מבינים את זה, או חלקם זה לא מניע אותם לפעול. אם ככה ניקח, זה, אני חושבת 70%, כן, 70% ענו על שתי השאלות שבאמצע. ויש... חלק מהמנהלים מודעים ומבינים, 23%, ואני חושבת שהמיעוט זה אנשים שבכלל לא מבינים את הקשר, מנהלים. אז אם אני ככה, אז א', תודה שהשתתפתם בסקר, ואם אני אלך ככה לטיפ האחרון שלי, שבעצם סוגר, אנחנו יכולים להוריד את השש, רק אני צריכה להוריד לעצמי. אז אני רוצה ככה ללכת אני התחלתי את הקריירה שלי בעולם משאבי אנוש, הייתי המון שנים מנהלת משאבי אנוש באינטל, ולפני 20 שנה אפילו, לדבר עם מנהלים על, התחיל כל הטרנד של לדבר עם מנהלים על משמעות המנהיגות שלהם, הלידרשיפ, ואחר כך על משמעות קרינג מול עובדים, מה זה אומר להיות מנהל שהוא של אנשים, ולא כולם הבינו בתחילת הדרך את, את הדבר הזה, ומה זה קשור לתפקיד ניהולי, אני מנהל, אני מקצוען, אני תותח, אני צריך שהעבודה תעשה, אני אחראי על המשימות, על לוחות זמנים, על מחויבות, ומנהלים לא הבינו את החלק הזה, את החלק הרך, החלק האנושי, החלק המנהיגותי, ההשראתי של התפקיד שלהם. ואני, ואני ממש זוכרת, וממש הייתי גם ממש בראשית דרכי, ואני זוכרת את הפושבק שקיבלתי ממנהלים, שהייתי שואלת את השאלות האלה. ואני חושבת שהשיח הזה, השיח הזה קרה גם ברמה, כמובן, כל אחד עם מישהו הוא תמך בו, כל איש מקצוע מול מישהו תמך בו. גם לאט לאט העולם האקדמי התחיל לפרסם יותר ויותר ויותר מאמרים על נושא הלידרשיפ, והקרינג לאנשים וכל הדברים האלה. ואני חושבת שהיום, 25-30 שנה אחרי זה, כמעט ואין, אם היינו עושים את הסקר הזה, והיינו שואלים איך מנהלים תופסים את התפקיד שלהם, הרך נגיד מול אנשים, אז כנראה שהיינו מקבלים תוצאות כבר קצת שונות. לא ב-100%, אני יודעת שלא 100% מהמנהלים חושבים ככה, אבל רוב המנהלים היו מבינים את התפקיד שלהם בעולם הזה של הלידרשיפ. אני חושבת שגם בנושא של אחריות תאגידית, אנחנו בעצם עכשיו כולנו סוכני שינוי, וכולנו צריכים לייצר את אותו שיח שלפני 30, 25 או 20 שנה, לא חשוב, התחיל עם מנהלים על מנהיגות, צריך לדבר אותו עכשיו על האחריות שלהם. על האחריות החברתית, הסביבתית שלהם, האחריות התאגידית שלהם, וזה בעצם השליחות שלנו היום. כי ברגע שמנהלים מתחברים ברמה הרגשית, הערכית והעסקית, זה הופך להיות שלהם. ולי מאוד קל להגיד, זה לא שלי. אני היום יודעת להגיד בתוך אינטל, על שנים שאני, הקבוצה שלי, מביאה הצעה לתוכנית, או ליעד חדש, או למשהו שאנחנו רוצים לעשות, והמנהלים לא רוצים את זה, אני בסדר גמור עם זה, כי אני אומרת, זה לא שלי, זה שלהם, ואני בא, זה של כולנו. ואני חושבת שיש לנו סיפור מאוד מאוד יפה על... מנכ״ל מפעל הייצור שלנו בקריית גת, שעברנו איתו תהליך מאוד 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 משמעותי, וכשהוא הבין את האחריות שלו החברתית, מה הוא יכול לעשות, איזה שינוי הוא יכול לחולל, הוא בעצם הגה תוכנית, קוראים לה אופק דרום, שבעצם הוא אומר, אני המעסיק הכי גדול בדרום, או כמעט הכי גדול בדרום, לא משנה כל כך איך סופרים את זה, יש לו שם 5,000 עובדים בקריית גת, ואם אני יכול לעשות תוכנית שלוקחת תושבי קריית גת, שהם לא אוכלוסייה שלי, אלא הם
בוגרי 12 שנות לימוד, אין להם אפילו תעודת בגרות, ואני יכול לקחת אותם, לתת להם הכשרה, לתת להם תקווה, לתת להם עתיד, ולהביא אותם לעבוד בהייטק, שזה סוג של חלום, אז אני עושה שינוי בעולם. ובאמת, דני, מנכ"ל המפעל, לקח את התוכנית הזאת, התחבר לצורך שלו להיות אחראי חברתי, ויצר תוכנית שהיא שלא לגמרי, אנחנו עוזרים, אנחנו תומכים, אנחנו נותנים את המעטפת, כל הדברים שאנחנו יכולים לעשות מקצועית, אבל היא שלא, וככה מחוללים שינוי. אז ההמלצה שלי היא לא לוותר על השיח הזה, ולא לוותר על החיבור שמנהלים לחלק שלהם באחריות. ברגע שהם יהיו engaged רגשי, ייקחו על זה אחריות, אני חושבת שעשינו את השליחות שלנו, ועשינו איזשהו שינוי שתאגידים ייקחו הרבה הרבה יותר אחריות.